חבר'ה, אני עליתי לארנה 4. יש לנו פה הרבה דברים שחיכיתי להם. אני עוד מעט אגיע, אבל אני אף שאני אספר אותם. אבל זה כיף, הגענו. גם לארנה. ועוד מעט נגיע לזאת. בינתיים בוא נתעניין. הדבר שהכי רציתי את האור וודר, שהוא תמיד רוצה להיכנס בקירות ולא באחד. הוא רציתי לשעה אותו לבה ואותו. הם די חזקים כי הם חשובים וגם טובים איתי טובה. אז כל אלה אני אצלם מחר כשאני אקבל רגע את התיבה הזאת, קיבלתי אותה לפני שלי לרמם. יש אותנו שפה פקס סלופה. אני מקדמת את המערן הזאת, אבל לא פחות תתקון, אבל חבל, צריך לקנות אותו. כאלה, סרטון קצת, עכשיו אני עושה כזה, ויאללה ביי, יאללה ביי.